תקשיבי, זה ענק ברמה של זה בידיים שלי, כבד לי, חוץ מזה, למה אף אחד לא סיפר שזה מגיע מלא גוונים? חושב שזה גוון אחד, פתאום אני מש... שאלה לי עליך, העוף בלימון מגיע עם לימון? כן, שאלה, זה לא קמפיין של סקרה? כן. תקשיבו טוב, סקרה הוציאו קולקציה ענקית וכבדה של מייקאפים וקונסילרים שאני מנסה לנסות להגיד את דעתי. טוב, יש לנו מייקאפ בגימור מה, מייקאפ בגימור גלואי, וקונסילרים בגימור מה. אז ככה נראה העור שלי בלי פילטרים, בלי גלולות, בלי כלום. פשוט אפשר לראות אריזה פיזית מזכוכית. או, נכון זה נותן את הווייב שלה. Excuse me, בעלי בוגד בי, look at these two. טוב אחד בצד שמאל. האם קלעתי בגוון? אני לא אשקר, זה לא רע. מצלמה אחורית בלי פילטרים בכלל, you guys. 0 פילטרים. מה זה היה? 0.4? בצד השני אני מנסה בגימור, מה? איפה ההתפרצות אקנה שהייתה לי פה? זה פשוט מטורף. אתם יודעים הכי מפתיע אותי? זה מגיע ככה, זה יושב על האור ככה, וזה המייקאפ הכי נגיש שיש לי בכל האוסף. טוב, בואו נעשה זריז את הקונסילרים. וואו. אוקיי, אל תתייחסו לגוון, זה לא אשמת סקרה, זו אשמתי. אבל תראו זה איפה יושב על האור, הלו? טוב, תנו לי רגע, אני כבר חוזר. לא, אני אסתום את הפה. המייקאפ והקונסילרים מאושרים. ביי.